זמין לצפייה באתר הטלוויזיה החברתית. בשנים האחרונות עולה מספרם של הפעילים החברתיים שמוזמנים לחקירה על ידי כוחות הביטחון ואף נעצרים בשל השתתפותם בפעילויות מחאה והפגנות בלתי אלימות. מדובר בהפגנות נגד גדר ההפרדה, מחאות עקב פינוי בתים בשייח' ג'ראח, ארגון מחאה נגד המלחמה והמצור בעזה ועוד מחאות נוספות אשר גררו למאות מעצרים וחקירות במשטרה. כדי לדעת מהן זכויותינו וכדי להתמודד עם אותם מצבים מלחיצים בהם אנו נמצא לבד, התקיימה החודש סדנה בהנחייתו של עורך הדין יוסי וולפסון שדנה בהתנהגות ובזכויות בזמן חקירה, חיפוש ומעצר. את הסדנה ניתן לסכם במשפט קצר אחד, שימרו על זכות השתיקה. תקציר של הסדנה יועלה בקרוב לאתר הטלוויזיה החברתית. כדאי לצפות לפני היציאה להפגנה הבאה. ועוד בענייני הפגנות, בהפגנה שהתקיימה ביום שישי בסילואן, צעדו מאות פעילות ופעילים פלסטינים, ישראלים ובינלאומיים, במחאה ממוקדת על החלטת העירייה לאשר את הריסתם של 22 בתים בשכונה. ההפגנה הייתה במקום ההפגנה השבועית בשייח' ג'ראח ונבעה משיתוף פעולה בין תושבי שייח' ג'ראח לתושבי סילואן ולקבוצת המפגינות של שייח' ג'ראח. בואו נצפה לרגע איך ערוץ 2 דיווח על אותו אירוע במהדורת החדשות המרכזית של יום שישי. כ-500 פעילי שמאל ופלסטינים הפגינו היום באחר הצהריים בשכונת סילואן שבמזרח ירושלים במחאה על אישורה של תוכנית גן המלך בוועדה המקומית לתכנון ובנייה בירושלים. במסגרת התוכנית אמורים להרס 22 בתים של פלסטינים בשכונה לטובת הקמת גן ארכיאולוגי חדש. ספק אם ערוץ 2 נכח באירוע, אך אין ספק שבאופן הדיווח השקרי שלו הוא מחזק את התפיסה הרווחת אך המוטעת בציבור שהפגנות המתקיימות בשטחים הכבושים כוללות זריקת אבנים על חיילים. מדוע לא הציג ערוץ 2 את השותפות העמוקה והמיוחדת של יהודים וערבים, ישראלים ופלסטינים, שפועלים במשותף במחאה לא אלימה כדי להיאבק בכיבוש הישראלי? נעבור אותה לאייל עם הפינה החברתית. בשנה האחרונה מתנהלים ביתר סט מאבקים חברתיים רבים שמעורבים בהם סטודנטים וסטודנטיות לעבודה סוציאלית מאוניברסיטת בן גוריון. החל ממאבק המתנהל כ-5 שנים בין כותלי האוניברסיטה למען העסקה ישירה של עובדות הניקיון, דרך קידום חוק ההזנה שמטרתו לאפשר ארוחה חמה לכל תלמיד במסגרת בית הספר, ועד לסיוע לפליטים מסודן ולנפגעי משכנתאות. שלום לאורנה עמוס, דוקטורנטית ומרצה בחוג לעבודה סוציאלית באוניברסיטת בן גוריון. שלום. לפני שנשוחח על הנושא, בואי נראה קטע וידאו קצר שהכנו, שבו אנחנו רואים את המאבקים האלו שהזכרתי קודם. בבקשה. אנשים שחיים בעוני, הם חיים במצב הזה כתוצאה ממדיניות חברתית פושעת. אני נעמה בר. שני אורן. אנחנו סטודנטיות באוניברסיטת בן גוריון לעבודה סוציאלית. אנחנו באנו היום לתמוך בנפגעי המשכנתאות, להילחם איתם מלחמה משותפת למען דיור ציבורי הוגן יותר, למען הסדרי משכנתאות הוגנים יותר, למען פתרונות לנקלעים לחובות. מבקש מקלט הוא מי שהגיש בקשה להכרה כפליט ועדיין לא הסתיימו ההליכים של בירור הבקשה שלו. ב-1989 my mother was killed with a gunship in South Sudan and a small my brother. רבותיי, בואו נקרא את בשמו. הם פוגעים במים הרבה הרבה, גם באוכלוסיות השכנים שלנו, זאת אומרת, הערבים. הם לוקחים להם גם את מקומות העבודה.
גם כל ההגדה הזאת שהם לוקחים את העבודות שהישראלים לא רוצים, זה לא נכון. הם עובדים בעבודות שאף אחד לא רוצה לעבוד בהן. עבור משכורת צנועה, הם מנקים את האוניברסיטה. אבל האוניברסיטה רק קונה ניקיון. היא קונה שירות שקוראים לו ניקיון. הניקיון הזה כנראה יוצר את עצמו. כבוד הנשיאה, זה סוף העצומה. פרופסור רבקה כרמי, אנו פונים ופונות אלייך, כי תשימי סוף לפוגענות ובכך תהפכי את אוניברסיטת בן גוריון למגדלור ולנושאת הדגל אשר החברה הישראלית זקוקה לו נואשות. נעמוד לצידך במאבק, אך לא נמשיך לשתוק ולעמוד מן הצד בעוד זכויותיהם של עובדי הקבלן, נשים, גברים וילדים נרמסים בקרבנו. אנחנו הולכים להגיד תודה להעסקה ישירה. 3, 4 ו... תודה להעסקה ישירה. אז אורנה, אפשר להגיד שבסך הכל הדבר הזה הוא די מפתיע. העובדים סוציאליים נתפסים כאנשים שעוזרים למסכנים, ופתאום אנחנו רואים שהאוניברסיטה מגדלת דור שלם של אקטיביסטים ואקטיביסטיות. זה באמת מפתיע, לא? כביכול אתה מציג איזושהי הנגדה בין איש מקצוע שאמור לטפל ולעזור לפרט או לסביבה או לקבוצה לבין אקטיביסט. יש טענה שיש הנגדה בין הדברים, אני לא כל כך מסכימה. אני חושבת שיש במקצוע עבודה סוציאלית במקורות שלו עבודה אקטיביסטית לשינוי חברתי וקידום של צדק חברתי, אבל התחום הזה נשכח, הרבה מאוד שנים הוא נשכח. הפכנו קצת להיות פסיכותרפיסטים, הפכנו קצת להיות אנשים שבעיקר מטפלים בפרטים או בקבוצות או בקהילות ומתאימים אותם לסביבה ולא ההפך. ואנחנו מנסים להחזיר את זה. אנחנו מנסים להחזיר את האלמנט שבו העובד הסוציאלי משפיע על הסביבה, על החברה, לטובת אנשים שחיים במצוקה ואנשים שחיים בעוני. איך עושים שינוי כזה? בשתי רמות. הרמה הראשונה היא יותר הרמה של העלאת מודעות לבעיות חברתיות, להסתכל ולהתבונן על המציאות בעיניים חדשות. כי בדרך כלל אנחנו באים ומוצאים את הפרט השם, או את הקבוצה, או את הקהילה השמה. אנחנו מלמדים איך לראות איך לסביבה יש אחריות על החלקים האלה. ואחרי שמעלים את המודעות בתוך נושאים מסוימים, יש התנסות שמאפשרת לסטודנטים גם להתנסות. אם זה באירועים לשינוי חברתי, אם זה בדברים שהם מתכננים ושהם עושים כדי לשנות מדיניות, כדי לשנות חקיקה. אתם באמת משתתפים? כן, כן. אם באופן וולונטרי או מתוך קורסים שהם משתתפים בהם. אבל הדבר הזה בעצם מתאים פחות או יותר לאוניברסיטה. זאת אומרת, מרגע שהם עוזבים את האוניברסיטה, הם משתלבים כעובדי מדינה בעבודת הממסד, ואפשר להניח שכל הבועה הזאת היא מתנפצת. כן. יש באמת איזשהו תהליך בועתי בתוך האוניברסיטה שבו אנחנו מאפשרים את כל הלמידה הזו. 5 דקות אחרי שהם יוצאים מתוך הקמפוס עם התעודה, הם נכנסים למוסדות ולארגונים. אז מה יוצא מזה? יש דרך כן להיות בתוך ממסד ובתוך ארגון, ובכל זאת לפעול בדרך אקטיביסטית, אם זה על ידי יצירה של שותפויות עם ארגונים שהם חוץ ממסדיים, שזה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, בגלל שאנחנו מדברים על מכלול של אישיות, של בן אדם, ולא על הפרדה בין נניח רואה חשבון, שהוא ביום רואה חשבון ובערב הוא אב במשפחה, אנחנו מדברים על עובד סוציאל, אנחנו מדברים על אדם שיש לו איזשהו מכלול של ערכים ותפיסות, שאנחנו יכולים לראות אותו גם בשעות הערב, אקטיביסט ולאו דווקא רק בתחום העבודה. אורנה, הזכרת הצלחות, ואני חושב שאי אפשר לא לדבר על ההצלחה הגדולה עם עובדות הניקיון. אנחנו רואים הרבה מחאות של סטודנטים ומרצים באוניברסיטאות שונות, הרבה פעמים זה מחאת הדגל, לקחת את עובדי הקבלן ולאגד אותם. אז אולי את יכולה להסביר לנו ולספר לנו מה אנחנו יכולים ללמוד מהמאבק הזה. במאבק הזה בעצם פגשנו עובדות ניקיון שעובדות בכל מיני בניינים, בבניינים שונים בקמפוס, שבעצם לא היו מאוגדות, לא מאורגנות. עבדנו כקבוצה של ארגונים בתהליך ההתאגדות שלהם לכוח לעובדים, ובסופו של התהליך הזה גם הקמה של ועד עובדות, שהוא היום ועד כבר השני שנבחר, עובד יפה, מקדם את העניינים והאינטרסים של העובדות, עבודה מאוד יפה. אנחנו עדיין רחוקים מהיעד, המטרה הסופית של העסקה ישירה, אבל בהחלט אנחנו מתקדמים לכיוון הזה. אז מה אנחנו לומדים מזה? אני חושבת שהמסר העיקרי שאני הייתי רוצה להגיד פה, זה שהייתי רוצה לראות עובדים סוציאליים שהם יותר אקטיביסטים, שיותר עוסקים בקידום של צדק חברתי למען אוכלוסיות במצוקה. קצת פחות קונפורמיסטים. אני חושב שאתם גם לא רק מדברים על החזון הזה, אלא גם עושים אותו, וזה נהדר לראות
שהאוניברסיטה